בוקר טוב לכולנו, חנוכה שמח, חג חנוכה שמח. חג החנוכה, חג כל כך מאיר, חג שיש בו לא מעט נקודות אור, אלא הרבה מאוד נקודות אור שכל אחד מאיתנו יכול להכיל ולקחת איתו כצידה לדרך לאחר החג. כפי שאנחנו תמיד חוזרים ואומרים שביהדות לא חוגגים חגים היסטוריים. לא חוגגים חגים היסטוריים בגלל שאי פעם בהיסטוריה היה איזה אירוע מסוים גדול ככל שיהיה. כי התנ"ך מלא בניסים, ולמרות הכל לא ציינו איזה חג מסוים בגלל שהיה פעם בהיסטוריה איזה חג. אלא בעצם כשאנחנו חוגגים חגים, חג זה מלשון מחוגה. זה אומר שבעצם לכל חג וחג הוא בעצם משמש כתחנת תדלוק. לכל חג יש לו איזה השפעה מסוימת. אם לפורים יש משמעות של שמחה, אם לפסח יש משמעות של חירות, חג השבועות, היכולת לקבל את התורה, ראש השנה, התחדשות, יום הכיפורים, טהרה, סוכות, עוד היבט מסוים של שמחה, חג החנוכה מכיל בתוכו חג של אור. היכולת לקבל אור וממנו לשאוב את האור הזה לאורך כל השנה כולה. כך שבעצם אם מתבוננים בעומק החג, תוך כדי שאנחנו נמצאים בחג, ביכולתנו לקחת את האור המיוחד של החג ולהמשיך את האור הזה לאורך כל השנה כולה. זאת אומרת שזה לא שבעצם כשהחג יסתיים אז האור הזה נחבא. אלא האור הזה בסופו של דבר אם נוכל להכיל אותו בפנים, הוא ילווה אותנו הלאה לאורך כל השנה כולה. כאן צריכים להתבונן מה פשר האור הזה. מה זה בכלל אור? מה הרעיון של חג של אור? מה בא לסמל חג החנוכה? לכל אחד מאיתנו בבית שלנו, בעבודה שלנו, בכל מקום שבו אנחנו נמצאים. צריך קודם כל לדעת שחנוכה זה האחרון שבחגי ישראל. קוראים לו חז"ל, היהלום שבכתר. מדוע היהלום שבכתר? כי בעצם יש לנו 613 מצוות. 613 מצוות מהתורה. ועוד 7 מצוות מדרבנן. יחד זה בעצם 620, שזה בגימטריה כתר. גימטריה כתר. המצווה האחרונה, או בעצם החג האחרון שבחגי ישראל, המצווה האחרונה, זה ה-620, וזה חג החנוכה. וזה בא לומר לנו דבר אחד, שזה היהלום שבכתר, כי הכתר זה ראשי תיבות 620, אז היהלום שבכתר זה חג החנוכה. ולמה? כי כשמייצרים כתר, השלב הסופי, אז מקבעים את היהלום. כי היהלום צריך לשמור עליו שלא יישרט, שישמר בשלמותו. אז אחרי שגם הגענו לפיניש, שהכתר מושלם, אז מקבעים את היהלום. אז חג החנוכה, שהוא האחרון שבחגי ישראל, מקבעים את היהלום בעצם כשהכתר כבר מוכן. ולמה זה, בעצם זה, מה אנחנו באים להדגיש שזה האחרון שבחגי ישראל? כי חג הפורים היה בתקופה בין בית ראשון לבית שני. בתקופה הזו עוד עדיין היו נביאים בעם ישראל, נביאים ונביאות בעם ישראל. בתקופת חג החנוכה, שזה היה בתוך בית שני, זה היה כבר שהסתיימה תקופת הנבואה. הסתיימה תקופת הנבואה, זה בעצם בא לסמל שעם ישראל ירד רמה. אין להם כבר שגרירים כביכול מעת הקדוש ברוך הוא, יכולת לתקשר משמיים ולדעת מה עליהם לעשות או לא לעשות. לא שעם ישראל יקשיב לנביאים כל הזמן, אבל עצם התחושה שיש בתוכם נביא או נביאה שקולטים אותות משמיים ודרך הנבואה שלהם משדרים להם מה הרצון של השם יתברך, יש תקשורת, יש קשר. הקשר הזה, גם למי שלא מקשיב לקשר, יש לו תחושה, הרגשה שהוא נמצא באזור בקרבת השמיים, ויש חיבור בינו לבין השמיים. כשתקופת הנביאים הסתיימה, זה ירידה ברמה. יש ניתוק מסוים. ועם ישראל היה אז בתקופת ניתוק, בתקופה מסוימת של חושך. ושם בעצם על הרקע הזה התרחשה גלות יוון. בגלות יוון, בשונה מכל הגלויות, גלות פרס וגלות בבל, וגלות מצרים, הייתה תופעה חריגה ויוצאת דופן מכל הגלויות. אז הייתה תופעה שנקראת מתייוונים. לא הייתה גלות שנקראת מתפרסים, או מתבבלים, או מתמצרים, אבל גלות כזו שמתייוונים, שהטובים שבילדינו הלכו סביב התרבות של יוון, זה התרחש בגלות יוון. בגלות הזו, חז"ל מסבירים לנו שהיא נקראת גלות של חושך. כתוב, וחושך על פני תאום, הפסוק בתחילת ספר בראשית, הפסוק הראשון, בא בעצם לסמל את גלות יוון. מה פשר החושך הזה? מה הכוונה לחושך? אז חז"ל נותן לנו הגדרות חדשות למושג שנקרא אור וחושך. למשל, שלמה המלך, בספר משלי וגם בספר קהלת, הוא הרבה מאוד מדבר על הכסיל.
הכסיל בחושך הולך, הוא מבזה את הכסיל, קוטש את הכסיל, כמעט כל מידה רעה או התנהגות שלילית, השם הזה הכסיל. כסיל, מי הוא אותו כסיל ששלמה המלך מדבר עליו? מה המאפיין של הכסיל? האם זה אדם שקיבל מנת משכל נמוכה? אדם שאין לו יכולת להתפתח מבחינה שכלית? אז אי אפשר לפגוע בו, הוא לא אשר. או אדם שזה השכל שלו, מה לעשות? שכל קטן. אתה יכול לבוא אל הבן אדם וללעוג לו, לצחוק עליו? עד רבה, אתה יכול לעודד אותו ולנחם אותו. לא ייתכן ששלמה המלך ילעג לכסיל כשהוא לא אשם בזה. אלא שלמה המלך עצמו אומר מה הגדרה של הכסיל. הוא אומר בפסוק כך, יתרון החוכמה מן הכסילות כיתרון האור מן החושך. יתרון החוכמה מן הכסילות כיתרון האור מן החושך. מה ההבדל בין אור לבין חושך? אומר הגאון מווילנה, שההבדל המהותי בין אור לבין חושך, שבחושך כמעט לא ניתן לעשות כלום. מעט מאוד דברים. רוב רובה של העשייה ניתן לעשות באור. בחושך כמעט לא ניתן לעשות כלום. בפרט היום שאנחנו בעידן הטכנולוגי והחשמל, זה בכלל אין מה לעשות כלום. כלום! נכון שיש לנו פלאפונים, זה על בטריה, אבל גם הבטריה הזו, יש לה זמן מוגבל, ברגע שלא יהיה לאורך זמן חשמל, אז לא יהיה כלום. זאת אומרת, החושך מאפיין אותו, זה אי עשייה. האור מאפיין אותו בעשייה. חז"ל אומר לנו כך, כל שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. מה פירוש חוכמתו מרובה ממעשיו? כלומר, הוא מדבר הרבה ועושה מעט. אבל לא רק שעושה מעט, אלא הוא עושה בניגוד למה שהוא אומר. הסיפור המפורסם על אריסטו, התפרסם מאוד בהמון ספרים, אבל המקור שלו זה בספר יווני. זה שאריסטו, הפילוסוף הגדול, כשהוא נתן הרצאה בפני הסטודנטים שלו על תרבות האכילה, אז באותה תקופה שלא היו רגילים לאכול בסכין ומזלג, הוא נתן הרצאה משכנעת מאוד ומשפיעה מאוד על הסטודנטים שלו שבעצם צריכים לאכול עם סכין ומזלג ולאכול בדרך ארץ, כי האדם הוא לא בהמה. וכשהוא סיים את ההרצאה, אז הגישו לו את ארוחת הצהריים בחדר בנפרד, והסטודנטים ירדו לחדר אוכל לאכול. אבל אריסטו לא ידע שיש איזה כמה זוגות עיניים מציצות עליו מלמעלה לראות איך הוא אוכל מיד אחרי מה שהוא דיבר. מה נאמר? הוא אכל בדיוק הפוך ממה שהוא דיבר. אבל בצורה הכי גסה שיש. ואז נכנסו הסטודנטים לחדר והפתיעו אותו. אמרו לו, אריסטו, לא מתאים, לא מתאים! הרגע דיברת על תרבות האכילה ואתה אוכל הפוך ממה שדיברת? עכשיו אריסטו כמובן הובך. אבל הוא אמר להם, תראו, אני אריסטו על הבמה. בחדר אני סתם יווני פשוט. אני כשקראתי את הסיפור הזה, לא יודע, היה לי קשה להאמין לאמיתות שלו. מדוע? כי אני לא משווה את עצמי לאריסטו, אבל אני זוכה להרצות מדי ערב, ברחבי הארץ, כבר 20 שנה. למשל, כשאני נותן הרצאה על זוגיות, אשתי יודעת מזה. מאיפה יודעת? היא לא מסתכלת בדף ההרצאות. וכשאני מגיע הביתה, מה שלומך? תחיל לקוס קפה, ספרי לי מה עבר עלייך, איזה יום עבר עלייך, מה שלום הילדים? היא אומרת לי, היה לך הרצאה בזוגיות היום, נכון? היה לך, יופי, יודעים את זה. הבן שלי יודע את זה. הבן שלי הצעיר, אני בא אליו, שמוליק, מה שלומך, נשמה שלי, מה היה בבית ספר? הוא אומר לי, אבא, היה לך הרצאה בחינוך היום? הוא יודע את זה. למה? כי האדם הוא לא מחוות טפלון. משהו נדבק שם, משהו נתפס. אז אמרתי לעצמי, אני לא מדבר מצד אנשים אחרים, יש גם מושג שנקרא בושה של אדם מעצמו. אדם שהוא מדבר משהו, משהו נקלט. אני לא אומר שאם אני נותן הרצאה על כעסים, זה יעזור לשבוע. אבל זה אמור לעזור לפחות בסוף ההרצאה, לפחות או לשעתיים. זאת אומרת שאם מישהו ירגיז אותי בשעתיים הקרובות הסמוכות להרצאה, אני לא מציע לאנשים שינסו את זה, אבל אם זה יקרה משהו, אני אמור באיזושהי צורה מסוימת להגיב אחרת. כי יש גם מושג שנקרא בושה עצמית. שאדם גם מתבייש מעצמו. איך ייתכן שאריסטו בעצם דקה אחר כך לא התבייש מעצמו ואכל הפוך מה שהוא דיבר? אז אני סיפרתי את זה פעם, אבל אני חייב לחזור על הסיפור הזה. אני עבדכם הנאמן קיבלתי תשובה לזה. לפני 25 שנה. באתי לבקר חולה, חבר טוב שלי שאושפז לבית חולים הדסה עין כרם. ואני הגעתי לבית חולים לבקר אותו. אני מגיע לבית חולים, שלט ביקור רופאים. אי אפשר להיכנס כעת. טוב, אני הגעתי, מה אני אעשה? אז אני מסתובב, מחפש לנסות משהו בזמן הפנוי, אני מגלה שברגע זה שאני נמצא, יש הרצאה באודיטוריום של בית חולים הדסה עין כרם על סכנות העישון. עכשיו, אני כבר אז הפסקתי לעשן. ואין יותר כיף להיכנס על הרצאה על סכנות העישון כשכבר הפסקת לעשן.
כי אם אתה מעשן לא כדאי להיכנס לכזאת הרצאה, אתה יכול רק מהלחץ הזה לקחת סיגרה באמצע בשביל להירגע מהנתונים שמספרים שם. נכנסתי להרצאה, אולם ריק, ישרו שם אולי 5 זקנים שנראה שעוד נשארו מההרצאה של אתמול, ישנים כאלה עייפים, איך שנכנסתי, המרצה כל כך שמח, שנכנס איזה צעיר אחד, אז הייתי צעיר אז, אז הוא שמח שמישהו הגיע. ואז הוא התחיל לתת הרצאה, בקריזמה, בעוצמות כאלה, אז אמנם לא היה מצגות, אבל הוא נתן הרצאות עם שקפים, משקפים משכנעים, הוא יראה איך שנראית ריאה מאושנת, וריאה בריאה של בן אדם. הוא דיבר על אישון הפסיבי ועל אישון אקטיבי, הוא דיבר על נזקים, הוא דיבר על נתונים שלא עליהם ושלא על אף אחד, 10,000 איש מתים מדי שנה בישראל מסרטן הריאות, ובמקרה גם כולם מעשנים, ממש במקרה, ועוד כל מיני נתונים מזעזעים, ממש מזעזעים. ולאחר מכן הוא דיבר אפילו גם על היבטים אחרים, אפילו היבט כלכלי. שאדם מעשן קופסה ליום, כפול שבוע, כפול חודש, כפול שנה, כפול 10 שנים. הוא אומר, אתה יודע מה אחת לקנות בכסף הזה? וכן הלאה דרך. בקיצור, הרצאה משכנעת. הרצאה הסתיימה, וכמו בן אדם ניגשתי אליה, להגיד לה תודה רבה. אנשים מתפנים, ואז אני רואה אותו, מוציא מהכיס הקדמי שלו, אני לא אשכח את זה כמו אתמול, סיגריות קנט, הוא מוציא סיגריה. ואני חשבתי שהוא הולך להראות לי אולי עוד איזה מבחן, שהוא רצה להראות איזה משהו, אז אמרתי, בסדר, יכול להיות שהוא רוצה להראות לי עוד איזה משהו. הבן אדם מדליק סיגריה, מול העיניים שלי, מציץ, כן, איך הייתה ההרצאה, הוא שואל אותי. זה הפעמים היחידות שאיבדתי את יכולת הדיבור. התחלתי לעשות צורות בפנטומימה, רציתי לעשות כל מיני צורות, אמרתי, אני התחלתי כאילו להצביע על המצגת ועליו. הוא אמר לי, נהנית מההרצאה? אמרתי לו, לא. אמר לי, למה, מה הבעיה? אמרתי לו, איך זה יכול להיות? אמר לי, מה? הוא אפילו לא מבין למה אני מדבר איתו. אמרתי, מה בוש, איך אתה מעשן? אז באותה תקופה עוד לא יסרו את האישון במקומות ציבוריים בכל המקומות. אמרתי לו, איך יכול להיות שאתה מעשן אחרי הרצאה? הוא אמר לי, מה זה קשור? אמר לי, מה? מהנדס צריך להיות משולש? אדם שעוסק בזואולוגיה הוא אמור לגדל זנב? אדם שעוסק בבוטניקה הוא אמור ללכת עם מדענית על הראש? מה הקשר? נתתי הרצאה לסכנות האישון, ואני מעשן, ממש אין שום קשר. הוא אפילו לא ראה צורך להתנצל, שמע, קשה לי או משהו כזה. איך שאני ראיתי את זה, אמרתי, אתה יודע מה? טוב שפגשתי את הסיטואציה הזאת. עכשיו אני מאמין שגם הסיפור על אריסטו יכול להיות. אם אתה אחרי הרצאה לסכנות האישון, בלי בושה, מעצמך, מעשן סיגריה, הכל יכול להיות. הכל יכול להיות, אדם יכול לדבר מצד אחד ולעשות מה שהוא רוצה. חז"ל אומרים בפרקי אבות, חז"ל אומר לנו, חוכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין. ההבדל בין חוכמה לבין תורה, הרי תורה זה גם חוכמה. הרי תורה זה המרכז של החוכמה. אבל מה? תורה זה לא רק צבירת ידע, אלא תורה זה צריך לבוא לידי יישום. תורה זה לידי יישום. אם אני רוצה להשפיע על הילדים שלי, אם אני רוצה להשפיע על התלמידים שלי, אם אני רוצה להשפיע על סביבתי, לא חשוב מה אני אומר. חשוב מה רואים אותי עושה. וכשיש סתירה בין מה שאני אומר למה שאני עושה, רק מה שאני עושה זה מה שיקבע. אבל זה יעורר מאוד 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 תחושות קשות בפני השומעים או בפני הסובבים אותי, איך אני דורש מהם דבר שאני עצמי לא עומד בזה. ובפרט כשעוסקים בחינוך. וחנוכה זה הלשון חנוכה וחינוך, זה היינו אח, כי זה באמת חג של חינוך. ואם אני רוצה בעצם להשפיע על ילדיי שהתנהגו נכון, ממש לא חשוב מה אני אומר בכלל. חשוב מה הילדים רואים אותי עושה. וככל שאני אשקיע יותר ויותר בעשייה, כך הסיכוי שישפיעו הדברים הרבה יותר. אבל אם אני אדרוש מהילדים שלי דבר שאני לא עומד בהם, ולפחות אני גם לא אומר להם שאני לא עומד בזה, אלא הם יגלו את זה לבד, אז מה שיקרה בסופו של דבר, הילדים אולי ישתקו, אולי גם לא ישתקו, אבל הם יחסו עליי כעס אדיר, וזה ייצור עוינות ביניהם לביני, כי ילדים לא מוכנים לסבול הורים צבועים. ילדים לא מחפשים הורים מושלמים, אנחנו לא מושלמים. אבל ילדים לא יכולים לסבול הורים צבועים. אבא שדורש מהילד דבר שהוא עצמו לא עומד בזה. אין דבר יותר חשוך מזה. אין דבר שיותר מקפיץ את הילד ומציס אותו. ולכן אם אתה לא עומד בזה, אל תדרוש את זה בילד שלך. ואתה רוצה שהילד יקיים את הערכים שחשובים לך, תעשה את זה אתה. ואל תדבר אפילו. אם אני רוצה שהילד שלי יכבד אותי, אני צריך לכבד את אשתי. אני צריך לכבד את ההורים שלי ואת ההורים של אשתי. ולכבד הכוונה היא לייקר, ולדאוג בשלומם, ולהראות במעשים שלי כל הזמן כמה ההורים שלי וההורים של רעייתי חשובים לי ויקרים לי. להתעניין בשלומם יום יום.
ולהריץ אותם. או אז הילד יודע מה זה כיבוד הורים, לא צריך לדבר איתו על זה. אם אני רוצה שהילד יהיה דובר אמת, אני צריך להיות דובר אמת. אם אני לא דובר אמת, זה חושך. כי אני כועס על הילד שלי שהוא משקר לי בפרצוף. הוא לא תמיד יהיה מספיק חוצפן כדי להגיד לי, אבא, אבל למה אתמול שחיפשו אותך בטלפון, אז אמרת לי, תגיד שאבא לא בבית. אז הילד אומר, אבא אמר שהוא לא בבית. למה זה אמרת את זה אז? ומי שעוקף אותי בכביש, אני אסתנן שתי אותיות שזה כללה ידועה, אל תצפה אחר כך שהבן שלך לא יגיד את זה. אבל הילדים שלנו לא מפגרים. הם רואים אותנו בכל המצבים. אם קורה מצב כזה, הטעות הכי גדולה שאני יכול לעשות כאבא, זה לטשטש את זה. אם כבר תפסו אותי לכלכלתי, עליי להודות בטעות. להגיד, אני לא בסדר, אני צריך לחזור בתשובה. אכן, אמרתי שקר. אכן, אמרתי מילה לא יפה. אכן, התנהגתי לא בסדר. אם אני רוצה שהילד שלי יכבד את אשתו בעתיד, אני צריך לכבד את אשתי. אם אני רוצה שהילד שלי יבקש סליחה מאשתו, אני צריך לבקש סליחה מאשתי בנוכחות הילדים. וככה זה בכל תחום. אני רוצה שהילד שלי יתפלל, אני צריך להתפלל. אני צריך להודיע לילד, אנחנו הולכים לתפילה. לאחר מכן, העיניים שלי בסידור בבית הכנסת. לא בסידור שלו. בסידור שלי. אני מעץ במילה בילה בסידור. ככל שאני אתלהב מהתפילה יותר, ככל שאני אחיה את התפילה יותר, אז הילד יראה את זה, הוא ירצה את זה. וככה בכל תחום שהוא. ראיתי את זה אפילו בדברים הכי פשוטים שיש. אצלנו בבית בשבת, החלטנו להוציא את המשקאות הממותקים מסעודות השבת, מטעמי בריאות. היינו שותים רק בשבת משקאות הממותקים, הוצאנו את זה. אז הבאנו מים וסודה. בתחילה הילדים נורא כעסו וכמעט אימו שילכו לשכנים או למשפחות מאמצות או לבתי תמחוי. ואמרנו להם, שום בעיה, הדלת פתוחה, מפני מה נצמדה פרשת נוח לפרשת לך לך. לומר לך שאם לא נוח לך, אז לך לך, אין שום בעיה, זה שום בעיה, אנחנו לא מחייבים. פה שותים מים וסודה. אבל מה, במהלך הזמן, הילדים התרגלו לזה, היום הילדים שלי מגיעים לשמחות, הם כל הזמן מחפשים את הסודה או מים, כי הם פשוט לא שותים את זה. ואנחנו הולכים הרבה בתי מלון בגלל הסמינרים וההרצאות. על השולחן, יכולים לראות מונחים כאבן של ההופכים, בקבוק קולה, משקאות ממותקים, הילדים לא שותים את זה. למה? הילדים כבר התרגלו לזה. וברגע שהם ראו אותך שאתה לא שותה, לא בסתר ולא בגלוי, לא בשום מקום אחר, הם גם רוצים את זה. התחלנו להכניס אחר כך לחם עם קמח מלא בבית. הילדים רצו לחם מלא קמח ולא קמח מלא, אבל אמרנו להם לא, אמרנו זה מה שיש היום בהתחלה. השארנו רק בצד, לא כפינו, אבל בשולחן זה מה שיש. הילדים היום מחפשים רק את זה, הם אוהבים את זה. ככה זה בעצם לאורך כמו בערכים תזונתיים, כך זה בערכים מוסריים. בכל תחום שהוא, כאשר ההורים רציניים ונקביים, בלי מילים, בלי הרבה לדבר, זה הדבר, הילדים רוצים ליישם את זה, רוצים. והדבר הזה נעשה בכל תחום שהוא. אם אני הולך עד קצה העיר להחזיר חצי שקל למכולת, הילד שלי יודע מה זה דין פרוטה כדין מאה. אם דפקנו מישהו באוטו, אני עוצר את האוטו, לוקח פתק, שם מספר טלפון, מניח את זה מתחת למגב, או במקום כזה שהנהג יראה את זה. אני לא צריך לדבר עם ילד כלום. הוא ראה את זה. הוא נוכח בזה. הוא יישם את זה. אתה יכול לדבר עם ילד גבוהה גבוהה, על דיני מאמנות. אם ילד פותח את הארון, הוא מוצא חצי מחסן צבאי בבית. הוא שואל אבא, מה זה שלי? מי זה הממיות האלה, המעילים האלה, הסמיכות האלה? אז הוא מסביר לך שזה השלמה ציוד. אם חלק מהמגבות שלנו זה של אילטון, או של שרטון, אז שלא נתפלא אחר כך למה הילד הזה גונב בכל מיני מקומות. זה בדיוק הנקודה הזאת. זה כמו שמספרים שמישהו שאל אותי, תגיד לי, חמותך מאיזה עדיי? הוא אומר, אני לא יודע מאיזה עדיי, אבל המגבות שנתן לו מנידוניה זה של שרטון ושל קרלטון, אולי זה המשפחה שלה, אולי, לא יודע, אני לא יודע, אולי קיבלה את זה שם ככה. זה לא צחוק. אם זה מה שקורה, אז זה לא רציני. אז אחר כך אתה מתחיל לדבר, אחר כך הילדים לא שומעים. יתרון החוכמה מן הכסילות כיתרון האור מן החושך. אור זה לעשות באותם דברים שאתה מאמין. חושך זה לדבר ולא לעשות. הכסיל ששלמה המלך מדבר עליו, מבחינת הידע יש לו רמת ידע ענקית, אבל מבחינת היישום הוא נמצא בסתירה, בניגוד. לא רק שהוא עושה מעט, הוא עושה גם בניגוד. ולכן כתוב במשנה, בהמשך המשנה, כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. איך יכול להיות מעשיו מרובים מחוכמתו? שואל הגאון מווילנה, מעשיו מרובים מחוכמתו? מה, אדם יכול לעשות יותר מה שהוא יודע? הוא לא יכול לעשות דבר כזה. אלא התשובה היא, אומר הגאון מווילנה, כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, זה הכוונה היא שבעקבות החוכמה יש ריבוי מעשים. שהוא מבין החוכמה הזאת, זה תכלס ליישם. ולכן כמה שפחות לדבר וכמה שיותר ליישם. כמה שאדם יותר מיישם,
או אז אתה רואה את ההשפעה שמחלחלת פנימה, כי מסתכלים עליו ורואים אותו, במעשים הקטנים שלו, הפשוטים של היום-יום, כי אנשים, כמו שאמרנו בזמנו, יכולים להיות, לעשות פעולות אירואיות ולקפוץ לדירות בוערות מאש, אבל לוותר על מקום בחנייה או בתור בסופר, שם המקומות האלה אנשים נופלים, המעשים הקטנים האלה, אבל שם הבן אדם נמדד. שם בנקודות האלה, בנקודות הקטנות האלה, שם האדם נמדד. אז קיבלנו קודם כל נקודה ראשונה. היוונים נתנו הערכה לצבירת ידע, לכמויות של חוכמה שאדם יודע. והיהדות אומרת, עצם זה שאדם יודע המון, זה לא מרגש אותנו. להפך, זה רק מחייב אותך יותר. אנחנו מתרגשים ואנחנו מעריצים את אלה שמיישמים, את אלה שמיישמים ועוסקים בעשייה ולא בתיאוריות. כי חוכמה חיצונית, שהיא רק מדברת על רעיונות, אבל בפועל יש ניתוק בין איך שאדם מתנהג למה שאדם יודע, זה בעצם פסול וזה נקרא כסיל, ועליו שלמה המלך מתייחס כחושך. כשהאדם הזה, התביעה עליו היא הרבה יותר גדולה. יש אנשים שלא יודעים ממינם ומשמאלם. אין עליהם תביעה, הם לא יודעים. אבל אדם שיודע, אתה הרי יודע איך אתה מתנהג בהתאם לכך. בסתירה לכך. אתה הרי מודע לזה. ולכן הנקודה הזאת שמדברים קודם כל לחוכמה, זה יישום. נקודה שנייה שמדברים איתנו על מושג שנקרא אור, להבין את זה בעומק. כתוב, חוכמת אדם תאיר פניו. יש איזה אור שנמצא בפנים, חוכמת אדם תאיר פניו. כשאדם יודע, וכמו שאמרנו, יודע ועושה, יש החוכמה הזאת, היא מעדנת אותו. האדם, יש לו איזה אור מיוחד בפנים, שהאדם נמצאים מסביבו, הם מכירים את האור הזה, יש לו אור מיוחד. זה לא דבר מזויף, זה דבר אמיתי, כי אנשים מזהים את זה. איפה אתה יכול לזהות את האור על הפנים של האדם? איפה אתה יכול לזהות לאדם חן מיוחד בפנים שלו? כתוב בפסוק, לענבים ייתן חן. אחד המאפיינים שאם אנשים רוצים למצוא חן בעיני אנשים אחרים, זה אחד מהסוגיות שהרבה אנשים נסים להבין, איך משיגים חן? איפה קונים את החן הזה? בפרט פנויים פנויות שמחפשים את הקליק הזה, כי בלי זה חסר הכל, הולכים לצאת לדייטים, אבל עד שאין את החן זה לא עובד. וגם במקומות עבודה וגם בכל מיני מקומות, אנחנו רוצים חן, חן. איך משיגים את החן? כתוב נוח מצא חן. איפה משיגים את זה? אז חזל נותנים לנו כמה קריטריונים. דבר ראשון כתוב, התורה נושאת חן לנושאה. אדם שבעצם לומד את התורה ועוסק בתורה, התורה נותנת לו חן. אבל עוד נקודה חשובה ומאוד בסיסית שנותנת חן לבן אדם, לענבים ייתן חן. הענבה הזאת שנותנת לאדם חן. מתי צריך את ההגדרה של הענבה? אדם שיש לו ידיעות מינימליות ועשייה מינימלית והוא ענב, זה לא חוכמה. כי באמת אין לו במה להתגאות. אלא, כפי שכתוב שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה על הר סיני כי זה הר יחסית נמוך. אני לא מבין, אם אתה מחפש מקומות נמוכים, תן את התורה בבקעה. למה על אר נמוך? והתשובה היא, אר שהוא נמוך, זה דבר גדול. כלומר, בקעה אין למה להתגאות. להיות אר ולהיות נמוך, זה הגדרה, זה דבר כבר חידוש. כלומר, אדם שיודע הרבה, ואדם שיש לו הרבה חוכמה, וגם הרבה עשייה, שהוא יהיה ענב, וידע שיש לו ללמוד מכל אדם, זאת חוכמה לא פשוטה. שלמה המלך, שדיברנו עליו מקודם, שהוא אומר לנו, מכל מלמדי השכלתי, הוא החכם מכל אדם, שהוא יודע לא רק את השיח של בני אדם, יודע גם את שיח הבעלי חיים. ידע להכיר, הוא למד את שיח האופות, את שיח בעלי חיים. והוא אומר לך, מכל מלמדי השכלתי. זה הענבה. הענבה נמצאת דווקא אצל אלה שיודעים הרבה, ועושים הרבה. והם עצמם מבינים שיש למה ללמוד מכל אדם ואדם. זה חוכמת אדם תאיר פניו. יש איזה אור מיוחד שדווקא בגלל החוכמה שלו, האור הזה שהוא מקבל, האור המיוחד הזה, זה כמו משה רבינו כתוב, ולא ידע משה כי קרן אור פניו, והוא התורה מידע עליו, והאיש משה ענב מכל האנשים שנמצאו על פני האדמה. משה רבינו שמדבר עם הקדוש ברוך הוא פה אל פה הדבר עמו. שהוא הגיע לדרגת הנבואה הכי גבוהה שיש בעולם, הוא יותר ענב מכל האנשים שנמצאים באדמה, על האדמה. יותר מכל האנשים. זאת גדלות. זאת גדלות. עכשיו, מה זה אומר? מה, האדם משקר את עצמו? אדם אומר, אין לי כלום, אני לא שווה כלום. מה, האדם הכי פחות שיש, הוא יותר ממני? מה זה, מה מסתתר מאחורי זה? אז אם אתם זוכרים, בשיעורים קודמים אמרנו, אני רק רוצה פשוט רק לרענן את הדברים, שיש כמה הגדרות בחזל למושג שנקרא ענבה. ענבה זה לא אדם שחושב שהוא לא שווה כלום. זה לא אדם שהוא חושב שהוא אידיוט, כי אם הוא חושב שהוא אידיוט, הוא כנראה כזה. זה לא נקרא ענב. אלא יש כמה הגדרות בחזל, הגדרות
פנטסטיות שמאוד יעזרו לנו במהלך החיים איך לרכוש את המידה הזאת שתיתן לנו חן. הגדרה ראשונה של הענווה זה אדם שיודע שכל מה שיש לו זה מתנת הבורא. ברגע אפשר לקחת לו את זה. יש לו עשירות, יש לו כוח, יש לו יופי, יש לו קשרים, יש לו. ברגע אחד ניתן לקחת לו את זה. זה מתנת שמיים. אם אני יודע שזה מתנת שמיים, זה מתנה שניתן לי, אז אני מודה לקדוש ברוך הוא על זה. אני מעריך את זה, אבל אין לי מה להתנסות על זה למישהו. זה מתנה. נתנו לך מתנה. מתנת שמיים. נתנו לו גם מתנת שמיים. זה דבר ראשון. הגדרה שנייה של הענווה, זה אדם שמודע למעלותיו ומודע גם למגבלותיו. לכל אדם יש לו מעלות ויש לו חסרונות. יש לו יתרונות ויש לו מגרעות. הוא יודע, כמו המעלות שיש לי, יש לי גם מה לתקן. והוא מודע לזה לא פחות מהמעלות שלו. כלומר, הוא יודע שיש שני צדדים. הגדרה שלישית לענווה, זה אדם שיודע, שימו לב, וזה מאוד חשוב שנזכור את זה, שבכל מקום שאתה נמצא, כל האנשים שנמצאים מסביבך, לפחות בנקודה אחת הם יותר טובים לך. באיזה מקום שתהיה, ליד איזה אנשים שתהיה, לפחות בנקודה אחת יש להם ידע יותר ממך ובזה הם יותר טובים ממך. זה לא משנה במה. אם אתה מודע לזה שאצל מי שאתה נמצא, באיפה שאתה נמצא, לכל אחד יש לך מה ללמוד ממנו, אתה כבר מתחיל להבין את המושג של הענווה. וההגדרה האחרונה של הענווה לצורך הדיון שלנו, וזה דבר נפלא, ראיתי אחד הפירושים מחז"ל שכותב על זה, ענו זה אדם שמאפשר לזה שנמצא לידו לגדול ולצמוח. כלומר, כשהוא מבין שאנחנו נמצאים בעולם שצריכים את כולם. כמו שאמר לי פעם, מאמן קבוצת כדורגל, כשהוא בוחר שחקן, הוא לא מחפש דווקא את העילוי מבחינת המשחקים שיודע לבעוט בכדור ובעצם להשיג הכי הרבה גולים במשחק. אלא קודם כל שחקן שיודע להשתלב עם הקבוצה. כי יכול להכניס כמה גולים על הקבוצה תפסיד. והיא תתפרק, לא צריך כזה דבר. הוא אומר, אני מעדיף פעמים שחקן בינוני שיודע להשתלב, מאשר שחקן כוכב, סטאר, אבל מצדו לא אכפת לו שהקבוצה תתפוגג, הוא חושב רק על האגו של עצמו. וזאת נקודה מאוד חשובה. כי אנחנו בעצם, יש לנו מטרה משותפת. לכל יהודי יש לו תפקיד בבריאה. לכל אדם יש תפקיד בבריאה. ואם אדם שהוא ענב, הוא מבין שצריכים את כולם. כמו שאנחנו מדברים בפילרמונית, כולנו מבינים, שאין נגן יותר חשוב אחד מהשני. צריך את כולם בפילהרמונית. את הגיטריסט, את מהצ'לו, את הכנר, את כלי הנשיפה, את המתופף. צריך את כולם כדי ליצור הרמוניה, כדי ליצור שלמות. כמו שבעירייה אנחנו מבינים שאין מחלקה יותר חשובה. מחלקת גינון ומחלקת תבורה היא לא פחות חשובה, מחלקת החינוך. צריכים את כולם. כך בעצם צריך להבין הענב, שלכולם יש מקום. ואדם שמאפשר לזה שנמצא לידו לגדול ולצמוח, אפילו באותו תחום שהוא חושב שהוא טוב בו, הוא נקרא ענב. כלומר, יש את המקום שלי, יש את המקום שלך, אף אחד לא יקח אחד לשני. מה שמגיע לי, אני מקבל. וזה כתוב במזמור שיר ליום השבת. צדיק כתמר יפרח. צדיקים דומים לתמרים. ואיך דומים הרשעים? באותו מזמור כתוב. איש בער לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת, בפרוח רשעים כמו עשב. רשעים דומים לעשבים, וצדיקים דומים לתמרים. מה ההבדל? עכשיו חורף. תסתובבו ברחבי הארץ, תראו שטחים שלמים ירוקים, העשב עכשיו מתפשט ועולה על פני האדמה, צובע את הארץ שלנו בירוק. כמה זמן זה החזיק מעמד? חודש, חודשיים, שלושה וזהו. העשב תופס את כל המרחב. תמר, שימו לב, קוטר הגזע של העץ התמר הוא לא גדול. דבר אתכם על עץ שמביא תמרים. יש דקלים מזויפים, קוראים לזה. דקלים בלי תמרים, דקלים אמריקאים, דקלים כאלה, דקל קנרי. זה דקל שלא מביא תמרים, הוא הגזעים שלהם רחבים. אבל דקל שמביא תמרים, הגזע שלו יחסית צר, היופי שלו זה למעלה. שמה, למעלה. כלומר, הדקל אומר, יש מקום לכולם. תלכו לבקעת הירדן, תראו את עצי הדקלים, תראו, יש מקום לכולם. זאת אומרת שבעצם הענב זה אדם שמאפשר לכולם. יש מקום לי, יש מקום לך, כל אחד יש את המקום שלו. אף אחד לא יגנוב את המקום שלך. אל תנסה לדחוק את המקום של השני. תגדל למעלה, אל תגדל לרוחב. יש כגדלים לרוחב, אז אין מקום בספסל כבר. כולם נופלים בספסל, כי הוא תפס כל המרחב. זה כמו עשב. אבל יש אדם שגדל, הוא עולה למעלה. למעלה, למעלה. שם לא תופסים מקום. למטה יש מקום לכולם. נחזור בחזרה. אור חוכמת אדם תאיר פניו. אנחנו רוצים אור, אנחנו צריכים לזכור ולדעת. אדם שהוא ענב בעצם, יש לו אור מיוחד. את האור הזה. זה הדבר הנפלא, וזה מה שאנחנו אומרים בתפילה של הלל הניסים. אותה קבוצה קטנה של חשמונאים,
שמנו יחד 12 איש, יצאו למלחמה חסרת סיכוי, חסרת סיכוי לגמרי לחלוטין לנצח, והם יצאו למלחמה הזאת. כשהם יצאו, מציירים אותם לפעמים את המכבים כאנשים בעלי זרועות, בעלי שרירים. זה ממש עיוות של ההיסטוריה. כי הם היו חלשים, כתוב, רבים ביד מעטים, טמאים ביד תאורים, גיבורים ביד חלשים. מי זה החלשים? אותם מכבים. הם לא היו אנשים בעלי זרועות ושרירים. גם אם היו כאלה, זה בכלל לא רלוונטי. לעבוד להילחם מול אומה שלמה, זה בכלל לא רלוונטי הדבר הזה. אלא היה בהם את הנקודה הזאת, שהיה להם את הרוח החזקה, לא בכוחי אמר השם, כי ברוחי, ברוחי הרוח הזה, לא בגבורת הסוס אכפץ, ולא בשוקי האיש ירצה, רוצה השם את יראה ואת המייחלים לחסדו. אלה היו המכבים. וזה אחד מהדברים שאתה קורא לפעמים בספרים, אתה משתגע, איך עיוותו את ההיסטוריה, את כל המאבק הזה. לקרוא סתם, לקרוא את הספרים של אותה תקופה. שאדם יקרא את הספרים של אותה תקופה. יקרא מה היה המאבק שם, על מה היה המאבק. איך משנים את זה פתאום? אותם מכבים לא היו גיבורים מבחינה פיזית, היו גיבורים ברוח. כשאתה גיבור ברוח, זה גיבור אחר לגמרי. הם הלכו למאבק הזה על מנת למות. הם לא ידעו שהם ינצחו. אבל הם הבינו שגם אם ימותו, זה ישנה את כל המערכה, כי התופעה, המלחמה הייתה על ההתייבנות. וההתייבנות של אז, הייתה בעצם, הרעיון היה לנתק את היהודים מאלוקיו. אריסטו אמר, אני מאמין רק מה שנמצא מתחת לירח. לא מעניין מה שיש מעל הירח. המדע חקר את המה, אבל לא את הלמה. למה זה ככה פועל? מה פתאום זה כך פועל? וזה היה המאבק של אז, וזה מאבק שמתרחש עד היום. בחכמי הסוד דורשים את עומק המאבק של יוון, כתוב, כנסת ישראל נמשלה ליונה. למה דווקא לבעל חיים הזה נמשלה כנסת ישראל? כלומר, עם ישראל, כנסת ישראל, כנאי, זה נשמע עם ישראל. למה דווקא לזה? כי יונה, יש כמה מאפיינים שהם דומים, שמאפיינים את עם ישראל. למשל, היונה כתוב, כשהולכים לשחוט אותה, היא לא מגלה סימני התנגדות. היא פושטת את צווארה ונשחטת. פושטת את צווארה ונשחטת. כך עם ישראל כשהוא צריך למסור נפש, הוא לא מגלה התנגדות, הוא לא חושב פעמיים. צריך למסור נפש, קופצים לאש. דבר שני, יונה מתבטאת בצניות שלה, בנאמנות שלה, לזוגיות. יש לה זוגיות מיוחדת. מפה נהיה המושג שנקרא זוג יונים. יש להם נאמנות מיוחדת. כנסת ישראל נמשלה ליונה. במילה יונה יש את האותיות יוון, פלוס האות A. מה מסמל את האות A? ידוע שלכל אות בלשון הקודש, יש לה משמעות גם לצורה הגרפית שלה, גם לאיגוי שלה, וגם לגימטריה שלה. זאת אומרת, לא סתם האות א', הלשון שלה זה א', יש איזה קשר בין המילה א' לאות א', לא סתם האות א' כתובה בצורה גרפית כזאת, ולא סתם האות א' היא בגימטריה אחת, מספר אחד, לא סתם. אלא לכל אות ואות יש משמעות. האות ד' בכתיבה של ספר תורה, בצורה הגרפית שכתובה בספר תורה, היא מסמלת את הנהגת הקדוש ברוך הוא בארבע רוחות השמיים. האות י', האות הזו הקטנה י', היא מסמלת את הנהגת הייחוד. זו הנהגה מיוחדת של הקדוש ברוך הוא, הנהגת הייחוד, שלא נוכל כעת להרחיב בזה. האות A היא בעצם שילוב של שתי האותיות האלה יחד. כי בכתיבה של ספר תורה כותבים A, A, ד', ויוד הפוכה. תסתכלו, תראו את זה ככה. זה יוד הפוכה ואות ד'. וזה בעצם מה לסמל את הרעיון שנקרא השגחה פרטית. מפה מגיע המושג שנקרא חמסה בנגד עין הרע. מה זה חמסה? יש איזה מקור יהודי? זה שאדם שם בבית שלו חמסה, אין בזה שום משמעות מבחינת המיקום שלה. מזוזה, אם היא קשרה, קיבלת את המזוזה, קיימת מצווה, יש הגנה בעצם המזוזה שהיא קיימת. גם אם אתה לא יודע מה התוכן שלה. קנית מזוזה כשרה למהדרין, קיבעת אותה, יש לך את הסגולה של שומר דלתות ישראל. אבל חמסה, אין בו במוצר הזה איזו הגנה מסוימת. אלא מה? חמסה זה האות בעצם חמש, והאות חמש זה גימטריה של האות A, והאות A מסמלת את ההשגחה הפרטית. ומי שמאמין בהשגחה הפרטית, שכל מה שקורה איתו זה תחת ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, יש לו הגנה. כלומר, עצם האמונה בהשגחה פרטית, שאנחנו מושגחים בעיניו הפקוחיו של הקדוש ברוך הוא, ואותה בעיניו הפקוחות של הקדוש ברוך הוא, אנחנו מושגחים, זה ההגנה מעין הרע. כלומר, איש לא יכול להזיק לי כאשר אני יודע ומאמין באמונה שלמה שאני מושגח על ידי הקדוש ברוך הוא. ולכן, כשאנחנו מדברים, האות A היא באה לסמל בעצם את המושג שנקרא השגחה פרטית. יוון, לצורת, אני אומר ברעיון, הם רצו לנתק את עם ישראל
עם חוכמתו מהבורא עולם. הוא עם חכם, ידעו את זה, שבעולם היו שני מוקדי חוכמה, באתונה ובירושלים. הרגיז את היוונים, שעם ישראל מעריץ לא צבירת ידע וחוכמה, אלא אלה שיודעים שמעל החוכמה הזאת יש את הקדוש ברוך הוא. ונתן לנו את החוכמה הזאת כדי ליישם את מצוותיו ולעשות את רצונו. ואת זה הפריע מאוד ליוונים. והם רצו לנתק את החוכמה מנותן החוכמה. את העם ישראל החכם מנותן החוכמה. ולכן הם לא החריבו את בית המקדש. הם טימו אותו. הם יכלו להחריב את בית המקדש. אבל הם ידעו מה שלא ידעו לא הפרסים ולא הבבלים ולא הרומאים. ולא המצרים ולא הסובייטים ולא הנאצים. שעם ישראל כשמרביצים לו הוא נהיה רק יותר חזק. שמבזים אותו, שיורקים עליו, אז גם אלה החלשים מצטרפים. כי הם מרגישים צורך להגן על העם. עם ישראל במצב הזה הוא רק יהיה יותר חזק. כמה שתגרש אותו וכמה שתציק לו וכמה שתהרוג בו, הוא רק נהיה יותר חזק, נהיה יותר עקשן. זה לא יעזור להם. אנשים שמרו מצוות בתנאים הכי קשים שיש, בגלות ספרד ובכל הגלויות. ובטח ובטח, תחת הקלגסים הנאצים וברוסיה הסובייטית הקומוניסטית. זה לא מפחיד את עם ישראל, כוח. היוונים ידעו דבר אחד, שאם אתה רוצה לקרב במרכאות את עם ישראל אליך, אתה רוצה לנתק אותו מהאלוקים, תבוא אליו בטוב. תבוא אליו בחיוך. תבוא אליו ממקום שיהיה לו בעיה להתמודד עם זה. הם לא החריבו את בית המקדש. הם רוקנו אותו מהתוכן שלו. היה חומה ששלמה המלך הרי ביקש שגם גויים יכולים לבוא להקריב קורבנות בבית המקדש. אבל יש חומה שעוצרת עד כאן. לא רוצים תערובת בין יהודים לגויים. הם אמרו לא. תודה רבה. פרצו חומות מגדלי. 13 פרצות פרצו. יש מזבח, יהיה מזבח, תקריבו כבשים, גם חזיר. הם לא שפכו את השמן, הם טימו אותו. יהיה שמן, הכל יהיה. תמי, פתחו את הקד שבעצם השמן נעשה בתערה, פתחו את זה ועכשיו הוא כבר תמי. והם אמרו, יהיה לך שמן, יהיה בתי מדרש. רק מה? כל מה שמפריד בין יהודי לבין גוי, את זה הם רצו לטשטש. שבת מפרידה בין יהודי לגוי, תשתשו. ברית מילה מפרידה בין יהודי לגוי, תשתשו. לוח שנה עברי, תשתשו. כל בית צריך לשים סטיקר, אין לנו חלק באלוקי ישראל. זה הם רצו לעשות. אבל כל השאר, אין בעיה, תלמדו גמרא, תלמדו חוכמה, למה לא? אין לי בעיה בזה. רצו לרוקן אותנו מהתוכן. ולכן זה דבר שגרם לקלקול בעם ישראל, וזה קורה עד היום. אנחנו מתבוננים, זה פשוט מפחיד. הסתכלו, עם ישראל מאז השואה עד היום הזה, הוא גדל בסך הכל בשלושה ומשהו אחוזים, לפי האופטימים הכי גדולים שיש. למה גדלנו רק בשלושה אחוזים שיש עמים שיכפילו את עצמם ושלשו את עצמם? התשובה היא, שאם בשואה האיומה, עם ישראל איבד 6 מיליון יהודים ששם ינקום דמם. מאז השואה ועד היום איבדנו יותר מ-14 מיליון יהודים. וזה בניסויי תערובת. לא בחומרי נפץ, לא בסכינים, לא בפיצוצים, בחיוכים. בחיוכים. אתם יודעים כמה בנות יש היום בעזה? יש לי חבר שמתעסק בזה. הוא אומר לי, קרוב ל-1,000 בנות הם יהודים על זה. יודעים את השמות ואת הפרטים שלהם. מצאות בעזה. לא דיברתי על המשולש, לא דיברתי מה קורה ברמלה, ביפו ובעוד מקומות. וזה קורה בקפה ארומה, בקפה ג'ו, בכל המקומות. זה קורה ברחוב, זה קורה בכל, בפינות הרחוב. לא עם סכינים, לא עם חומרי נפץ. זו הייתה הרופת. ובארצות הברית זה מגיע למספרים מזעזעים של 57% של התבוללות. פחד פחדים. היה סקר של הסוכנות שכל 7 דקות יהודי מתבולל. זה מפחיד, 150,000 בשנה, ניסו לחלק את זה לדקות, לאחר מכן הם ראו את זה, זה רק נתונים חלקיים, עד שהגיעו בסוף, אמרו, הגיעו למסקנה שזה כל 7 דקות יהודי מתבולל. וזה חברים, המאבק הזה לא מסתיים. כשאני הגעתי בארצות הברית, נתתי הרצאה בחנוכה, הגעתי לבית, אני רואה בסלון, מצד אחד אני רואה חנוכיה, ובצד השני, עץ אשוח, עם כל האביזרים מסביב, בגובה של כמעט עד התקרה. ועליו סממנים נוצריים בולטים, לא תגידו לי ראש השנה רק האזרחי. ממש. ואני מסתכל על זה ועומד באלם. איך זה מסתדר לעצמי מחנוכיה שהוא גם עשה מאדרין ומאדרין, כוסיות ששמן הוא שם. ומצד צירים יש עץ השוח. אני מסתכל על זה ובא לבית שהזמין אותי לתת הרצאה בסלון שלו, אז הוא אומר לי, אתה יודע איך קוראים לזה?
קריסמיקה. שמעתם? קריסמיקה. זה שילוב מנצח, השם ישמור. קריסמס וחנוכה ביחד, קריסמיקה. אמרת, תקשיב טוב, אני לא נותן הרצאה שלצידי יש את העץ השוח הזה, עם כל הסממנים האלה. אז תחליט. אתה רוצה, אתה יכול לדבר אתה. אני פה לא מדבר. ואנשים כבר הגיעו. הוא אומר לי, תשמע, כבוד הרב, ככה זה הולך פה. אמרת לו, בדיוק על זה אני הולך לדבר כעת. על ככה זה הולך פה. אבל אני לא יכול לדבר שזה לצידי. טוב, הוא החליט שבסוף אין ברירה, אז הוא מנתק את זה מהחשמל. הוא כנראה הוציא את זה בצורה לא טובה. ונהיה חושך. עלתה גמורה בסלון. ונהיה כמעט חושך. אתה יודעים למה נהיה כמעט חושך? כחנוכיה עירה. אז אמרתי, לא תדע לך. מה שקרה פה עכשיו, זה בדיוק הפסוק בנביא ישעיהו. כי החושך יחסה ארץ, והרפה לאומי, ועלייך כבוד השם יזרח. כך כתוב שם הפסוק, אם אני מצטט פחות יותר. כבוד השם עלייך יזרח, וזה בדיוק קורה כעת. אמרתי, בדיוק מה שקרה עם היוונים קורה פה עכשיו. זה בדיוק מה שהיוונים רצו. גם זה וגם זה. אמרתי לו, אין דבר כזה. אבל זה נתתי הרצאה שלמה, דיברתי על זה. ואני ידעתי למי אני מדבר, כי כל כך הרבה אנשים שישבו שם בפנים, יש להם ילדים וילדות שנשואים לגויים וגויות. והם הבינו את הנקודה הזאת, כי להם לא צריכים להסביר. הם חיים עם הצהרה הזאת. חיים בתוך זה. וכשאני סיימתי את ההרצאה, אז הבעל הבית יצא איתי החוצה ורצה ככה להתנצל על מה שקרה. אומר לי, כבוד הרב, כל מרצה בערכים שמע את המשפט הזה. אל תסתכל עליי ככה. סבא שלי היה רב, שמעתם את זה? זה אין, מרצה שלא שמע את זה מאחד המשתתפים, הוא עוד לא נהיה מרצה. סבא שלי היה רב. אמרתי לו, בטח. אמרתי לו, אומר לי, לא, מתכוון ברצינות, לא, סבא שלי היה רב גדול, זה הביג רבי. אמר לי, בוא תראה, גם הוא הראה לי את התמונה שלו במרכז הסלון, באמת, אני יודע גם מי זה היה, הוא היה ידי חשוב. אמרתי לו, אחר בצד, תגיד לי, אתה מתגאה בסבא שלך? אומר לי, בטח, זה הגאווה של כל המשפחה. אומר לי, הבן שלי קראו על שמו. אמרתי לו, תגיד לי, אל תיפגע. סבא שלך גם מתגאה בך? אומר לי, הרב, אתה יכול לעבור לשאלה הבאה? אמרתי, לא, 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 אני רוצה להתמקד בשאלה הזאת. למה רק אתה תתגאה בסבא שלך וסבא שלך לא יתגאה בך? אז הוא אומר לי, תראה הרב, ככה זה הולך, מה אני יכול לעשות? הוא לא עונה תשובה. אמרתי לו, תגיד לי, אני שואל אותך עוד שאלה. האם עוד 40-50 שנה יהיה זה נכד שלך, באחד מעולמות הרצאה שיגיד סבא שלי היה יהודי? אמרת, אתה בטוח שהנכד שלך יהיה יהודי בכלל? אז הוא פרץ בבכי. חיבקתי אותו, הוא אומר לי, אתה יודע למה הבאתי את העץ השוח? זה בגלל הקלה שלו. כי הקלה שלו לא יהודיה. הבן הזה שקראו על שמו של אותו רב, הוא נשוי לקלה שאינה יהודיה, ויש לו שני נכדים גויים. אמרתי לו, מה אתה חושב? אתה חושב שאתה אתה תחיה ככה, ואתה חושב פתאום הילד שלך, פתאום בשלב הזה של האהבה שלו, התחבר ליהדות כשאף פעם היהדות לא דיברה אליו? יצאנו החוצה, אמרת לו, תסתכל על החלום של הבית שלך. כעת החנוכיה מהירה. אתה רואה פה עצי השוח גדולים, הם מהירים את כל הבתים, יש ראה שם, יש מקומות, בקריסמס, כל הבתים מוארים מקצה עד קצה, החצרות עם כל מיני בובות מהירות, זה נראה ססגוני, נוצץ, יפה יפה. ברגע אחת, יש הפסקת חשמל, לא ישר מזה כלום. אמרת לו, אבל החנוכיה הזאת היא נצחית. אין גם וגם, יש אושה אושה. אין גם וגם, את זה אמר אליהו הנביא, לעם ישראל אז שמלכו אחרי הבעלים, אחרי השם. הוא עשה את המבחן הגדול הזה, והיא בעלות המנחה, ואומר להם, תחליטו לאן אתם שייכים. אם לבעל תלכו אחריו, אם להשם תלכו אחריו. שאל הרב שמואלביץ, איך יכל אליהו הנביא לתת לגיטימציה, לכו לבעל? איך הוא יכול להגיד לדבר כזה? ואם הם מקשיבו לו וילכו לבעל, הבעלים זה היה קורבנות של עבודה זרה. אומר התשובה היא כזאת. כשאם הם כל עם ישראל היה הולך חס וחליל אחרי הבעלים, הוא היה מבין שזה שטויות. במהלך הזמן הם חוזרים מחזרה. אבל כשהוא אומר קצת פה וקצת שמה, מזה אין תשובה. כי אחד מחפה על השני. הוא אומר, אני אעשה היום עבירה, אני אעשה מצווה, אני אעשה עבירה, אני אעשה עבירה. זה כמו אותה אישה שהלכה ביום שישי למסגד, בשבת לבית כנסת, יום ראשון לכנסייה. אם זה לא ילך, זה לא ילך, אם זה לא ילך, זה לא ילך. ככה אפשר לחנך ילדים, ככה אפשר לנהל דרך חיים. אתה רוצה דרך חיים, אתה צריך לדעת איפה אני ממוקם. זה בדיוק הנקודה הזאת של הבהירות. אור של חנוכה יוצר בהירות. אין גם וגם. יש אושה אושה. אתה יכול להגיד, קשה לי, אין בעיה. זה אפשרי. אבל להרבב את שניהם, ולהגיד גם זה וגם זה, זה לא הולך. זה לא הולך. ורק השואלים אחר כך מתחילים לבכות, למה הילד שלהם עזב את היהדות?
למה הוא מסתובב עם גויה? למה הבת שלו מסתובבת עם גוי? אל תשאל למה. אם אין כשרות, אם אין שבת, אם אין יום כיפור, אם אין כלום, אם כל הדברים זה משחק, מה אתה חושב, למה שהבן שלך לא יעשה ככה? תראו מה שקורה לרפורמים. תראו מה שקורה לקונסרבטיבים. תראו מה שקורה לדור השני, לדור השלישי. זה בדיוק הנקודה, המאבק הזה לא יסתיים. לכן אומרים, בימים ההם, בזמן הזה, זה קורה היום. זה קורה אצל כל אחד מאיתנו. חז"ל אומרים שזה לא רק בנושא הזה של יהדות ויוון, אלא כל מה שיוון מסמלת, את הסגידה לחיצוניות, את הסגידה ליופי, כל מה שהתרחש בספרטה, שהופכים תפל לעיקר, שבזה אדם נמדד, זה הדבר הנורא. תפגשו עם ילדות, בנות שש, שאלו אותם מה הן רוצות להיות גדולות. תראו כמה מתוכם הורים שרוצות להיות דוגמניות. אז גידה ליופי, שבזה אדם נמדד. ואדם שלא יפה, הוא לא שווה כלום. ואם אין לו כסף, לא שווה כלום. שבזה אדם נמדד. זה מה שיוון סימלה, את הסגידה ליופי, את האלילות של היופי, תראו את הפסלים שלה, אז כל מה שהתרחש בספרטה, אני לא מדבר על הזוועות שהיה שם בספרטה, כל הדברים האלה, זה תקראו בספרים אחרים, כל מה שקרה שם. אבל זה בעצם הנקודה הזאת היא קיימת גם בתוכנו. שבעצם אתה נותן סגידה לאדם שהוא נהיה מן דאמר, הוא נהיה בעל דעה בגלל שהוא יפה או יפה. אז מה? יש לו כסף בגלל שהוא ספורטיבי, שיש לו ביצועים בספורט. הייתי פעם בלוויה של ילד שלו עלינו, ילד בן 16-14, נער בן 16-14, אני לא יודע בדיוק באיזה גיל היה, אבל לפי ההספד הבנתי שהוא ממש נער צעיר, שנהרג בתאונת דרכים. תאונת אופנוע, עשה עם אח שלו הגדול, ובאחד הסיבובים, האופנוע נפגע והילד אף ונהרג. אני הגעתי ללוויה אחרת, אבל אתם יודעים שלא נדע, בירקון שם, זה כמו סרט נע, לוויה אחרי לוויה. אז אני הגעתי ללוויה אחרת, בינתיים הספידו את הילד הזה. הכנסתי, אז המורה שלו הספידה אותו. אתם יודעים מה היא אמרה עליו? איזה ילד יפה היית. היה לך שיער שתן יגולש. איזה עיניים יפות היה לך. איזה ביצועים ספורטיביים. הוא אומר, כל מה שהיא דיברה זה על המראה והשיער שלו. אני לא אכלתי לשמוע את זה. ניגשתי לאחר כך, אמרתי, תגידי לי, אם הילד הזה היה לו שיער קטן וקופצני, ומראה חיצוני פשוט מאוד, במה היית מספידה אותו? אמרת, תדע, שמת לב שכל ההספט שלך עסק במראה החיצוני שלו ובביצועים הספורטיביים שלו? את יודעת, תסלחי לי שנאמר לך, אמרתי לה את זה, אמרתי את זה בשקט, לא לפני אנשים. אמרתי לה, אם רפתן היה מספיד את העגל שלו, היה מספיד אותו דבר. העגל הזה היה שחור לבן. איזה זנב היה לו. איך הוא היה קופץ למטבן. איזה לשון, איזה ביצועים היה לו. ככה מצפידים עגל. אמרת לה, מספידים ילד, זה מה שמספידים עליו. אמרת לה, מה דעתך, אולי נזמין את הרופא שיניים שלו שספיד אותו? איזה שיניים היו לו? איזה סתימות עשיתי לו? שלוש תעלות? השיניים התוכנות, השיניים הלא לעשות? ככה, אמרת לה, זה סיכום חיים של בן אדם. שהיה לו שיער שתני גולש, ואם לא היה לו שיער שתני גולש, אז הוא לא שווה. ואם לא היה לו עיניים כחולות, והיה לו עיניים מפורות, אז מה, הוא לא שווה? וזה אדם נמדד. היא לא יודע מה לענות לי. אמרתי לה, אני בטוח שהילד הזה היו לו הרבה דברים יפים. אבל אם אין מה לומר, אז אל תגיד את זה. זה מה שמעניין עכשיו. הרי למה מספידים בן אדם? רק בשביל להעלל אותו? למי זה חשוב? הוא נפטר כבר. הרי הם מפרגנים רק לאנשים מתים. אם אדם חי, לא מפרגנים לו. הוא מת, כולם אוהבים אותו. זה משהו מדהים הדבר הזה. אני פעם הגיע לאיזו אישה אחת שהיא אמרה לי שבעלה לא מעריך אותה. תופעה מוזרה. שמעתם דבר כזה? אישה נשואה שבעלה לא מעריך אותה. דבר שהוא נדיר ביותר. אני חושב שזה משהו, זה תופעת טבע שצריכים לדון בזה. אז אמרתי לה, את רוצה שבעלך יעריך אותך? היא אומרת לי, בטח, עיניי שלא נוצצו. אמרתי, יש לי עצה אחת, אבל אל תכעסי עליי. היא אומרת לי, מה העצה? אמרתי לה, תמותי. אם את תמותי, יעריך אותך. ברגע שאדם נפטר, איזה אישה הייתה? אשת חיל מי ימצא? אין כזאת אישה? השארת אותי לבד? איזה מילים? אמרת לה, את יכולה רק ליזום את זה גם. אפשר למות אפקטיבי. תנסי, קחי איזה חומר מרדים כזה, שים על עצמך סדין, שים עם מכשיר הקלטה, ואת תראי מה הוא יגיד עלייך. ואז תקום ותזרקי את הסדין, תגיד, אתה לא מתבייש? אני צריכה למות שתספיד אותי? אבל מה לעשות? זה מה שמספידים. למה מספידים את זה? מה יש להספיד לאדם, לאדם שהוא מת? התשובה היא, אותיות המילה הספד זה אותיות המילה הפסד. כי אנחנו רוצים שאלה שנמצאים כעת, ושומעים את ההספד, שהם יתקיים בהם הפסוק שכתוב, והחי ייתן לליבו.
שאתה שומע הספד, אתה שומע איזה דגש מסוים שאדם היה טוב בחסד, היה טוב בזוגיות, היה טוב בחינוך, היה ישר, היה נחמד עם העובדים שלו, היה בן אדם טוב, אני רוצה לחזור המית, להיות אדם יותר טוב. לא סתם לבית הקברות קוראים לו בית החיים. זה לא סתם בית החיים, רק מלשון סגי נאור. אלא יש בסוג שכתוב בית מועד לכל חי, כלומר שחי שעובר, יש בזה כאילו ברעיון, שעובר בין המצבות, ומבין שבסוף יש סוף לחיים, אז הוא יכול לשפר את החיים שלו ולהתנהג אחרת. זאת המטרה, הספד אותיות המילה הפסד. אז אמרתי לה, מה את מספידה אותו? שהיה לו שיער גולש? שהיה לו עיניים כחולות? מה? זה הדגש? מי ששומע את זה עכשיו ואין לו כזה שיער, אומר, אני לא יכול לעשות שום דבר? תנסי לחפש נקודת אור שהיה בחיים שלו, בזה אנחנו מספידים אותו. לא בשביל להעלל את הנפטר, בשביל בעיקר לחזק את החיים. זאת המטרה. לכן כשיושבים שבעה, כתוב, טוב ללך לבית האבל מללך לבית המשתה. מה אתה חושב שבית המשתה? זה פאב? כלומר, יש לאדם אפשרות ללכת לניחום אבלים, או לשתות בירה בפאב. אז זה מה ששלמה המלך מחדש לנו? טוב ללך לבית האבל מללך לבית המשתה? ראיתם מפרשים שכותבים את יהודים הזה בית המשתה? חתונה. יש מצווה ללכת לחתונה, לשמח חתן וכלה. יש מצווה. אז יש לי כעת שתי אפשרויות. או ללכת לחתונה בצפון, או לא עלינו לנחם אבלים בדרום. אני צריך להחליט, לכאן או לכאן, אי אפשר את שתיהם. הוא אומר שלמה המלך, לך לבית האבל. למה? כי בבית האבל תשמע שם הסיפורים על הנפטר. והסיפורים האלה יעוררו אותך. ואז תחזור הביתה, תהיה בעל יותר טוב, תהיה אישה יותר טובה, תהיה אמא יותר טובה, תהיה אבא יותר טוב, תהיה אח יותר טוב, תהיה בן יותר טוב. זאת המטרה, חי ייתן לליבו. זאת המטרה. אז לכן תלך לשם, החתונה זה מצווה גדולה. אבל כשאתה יוצא, חוזר מחתונה, מה נשאר לך? חוץ מעודפי קלוריות. מה עוד נשאר שם? בסדר, לא, נשאר המצווה עצמה. זה בסדר, זה חשוב מאוד לשמח חתן וכלה. אבל במשקל, ניחום אבלים יותר גדול. זה בא לומר לנו דבר אחד. בסופו של דבר, מה שאנחנו רוצים להשאיר כאן, מה הנקודה המרכזית, להשאיר נקודה של אור, זה דרך חיים. הדגשים, העיקר של החיים. זה בעצם הוויכוח שהיה עם יוון. כנסת ישראל נמשלה ליונה. שהיא יודעת לקחת את כל החוכמה ואת היופי ולדעת את זה שזה אמצעי להגיע למטרה. ולשים את הדגש על האמצעי. במילה יונה יש את האותיות יוון עם האות A. הם רצו לנתק, ואנחנו מחברים את זה. לא ניתן להם להפריד את זה. ולכן שאנחנו מדליקים נרות חנוכה. מדליקים המאדרין מן המאדרין בשמן, נכון? שמונה ימים, במילה שמונה יש את האותיות שמן. מה המיוחדיות של שמן? שהוא צף על כל המשקים, הוא לא מתערבב. שמן צף, הוא עולה למעלה. הוא גם הציף אותנו כל הזמן, מכל הכיוונים, עם הסופגניות, הוא תמיד הציף אותנו למעלה. אבל אנחנו תמיד צפים. הוא לא מתערבב. זה הייחודיות של שמן. אתם יודעים מי האויב של השמן? האויב היחידי של השמן. מי זה האויב של השמן? שמן זה גם, בסדר, אז עוד שמן, אבל הוא לא אויב שלו. יש אויב אחד של השמן בטבע. חול. חול. כשיש כתם של שמן בכביש, מה עושים? שופכים חול, והחול סופח בתוכו את השמן. חול זה מסמל חיי חולים. חולים, זה חול. זה מסמל את הרעיון הזה. הדבר היחידי, השמן הזה החול שואב לתוכו את השמן. היכולת להתרומם זה לעלות קצת למעלה. שמן עולה למעלה. לא להכניס חול לתוך השמן, שהוא בעצם הוא ישאב את השמן אליו, אלא תמיד לתת לשמן לעלות למעלה. לא לחיות חיי חולים, שזה יהיה הדגש. שכל מה שיהיה מונח אצל הילד, זה רק חיי חולים, או אצלנו. אלא לתת דגש שהעיקר זה נמצא ברוחניות. התקשרה לאיזו בחורה מסוימת, היא אומרת לי שהיא יוצאת בדייט עם איזה בחור, היא רוצה לדעת איך ניתן לטעות על קנקנו. היא רוצה להכיר אותו. ואתם יודעים, לפני החתונה קשה להכיר בן אדם. אמרת, תראי, נביאים אנחנו לא, ולפני החתונה כולם עושים הצגה מאוד יפה. אבל יש דבר אחד שניתן כן לזהות בן אדם. זה לפי הברק בעיניים, ממה הוא מתלהב וממה הוא מתאכזב. שם אתה יכול לגלות את הבן אדם. לכל אחד בחיים שיקר ותפל. כל השאלה היא ממה הוא מתלהב או ממה הוא מתאכזב. כשאת רואה ברק בעיניים שהוא מדבר על איזה משהו בהתלהבות, זה כנראה דבר שמאוד חשוב אצלו בחיים. עכשיו השאלה איפה? כמו שנכנסתי פעם לכיתה א', והמורה ביקשה לי שנגיד כמה מילים. אמרתי, אני לא יודע איך לדברים מכיתה א', אבל אם כבר נתת לי את האפשרות, אני רוצה לדבר עם הילדים דווקא. נכנסתי לכיתה, כי אני לא יודע, להרצאה אני לא יודע איך לדבר, אבל רציתי לשאול אותם שאלה. שאלתי את הילדים, זה ילדים בבית ספר דתי. ילדים, מה ההורים שלכם רוצים שתהיו? כולם צעקו, מה צעקו? צדיקים! בדי, צדיקים, צדיקים. עכשיו אמרתי, כל ילד ירים את היד ויסביר מה זה נקרא להיות צדיק. ופה אתה מגלה
את כל מה שקורה בבית שלהם. אחד אומר להיות צדיק, זה לא למשוך לחוטי בקוקו. השני להיות צדיק, זה איך לישון בזמן. השלישי להיות צדיק, זה לגמור את האוכל. החמישי להיות צדיק, זה להתקלח בזמן. השישי להיות צדיק, זה לוותר לאח שלי. השמיני להיות צדיק, זה לעזור לאחים. ואז אתה מגלה כל אחד, איפה הדפיסו את המילה צדיק, שם זה נתפס. הילד קולט מה שקורה בבית. בלי לשים לב. כמו שאמרה לי פעם גננת, שאתם יודעים, כמו שיש אמא של שבת, יש גם אבא של שבת, נכון? אז מה אבא של שבת עושה? הוא עושה את הקידוש. זאת אומרת, היא שמה לב, כל פעם ילד אחד עושה קידוש, הגיע ילד אחד שעשה קידוש, לוקח את הגביה, אומר, איזה שבוע קשה עברתי, יום השישי ויחול השמיים והארץ וכל צבאם. היא אומרת לו, למה אתה ככה אומר? זאת אומרת, ככה אבא כל שבת עושה קידוש, אומר, איזה שבוע זיפת עברתי, יום השישי ויחול השמיים והארץ וכל צבאם. הילד התרגל, שלפני הקידוש מקללים את השבוע שעברנו, ואז עושים את יום השישי. הילד קלט את זה, שזה חלק מהקידוש, הוא הבין שזה חלק מהקידוש. איזה שבוע זיפת עברתי אותו, יום השישי ויחול השמיים והארץ וכל צבאם, את זה הילד קלט. היא סיפרה את זה לאבא, הוא כמעט התעלף, אבל היא אשתום אותו, זה נכון. לפני שהוא מגיע לקידוש, הוא מקלל את השבוע, ואז הוא מתחיל את הקידוש. אז שהיה וכנראה גם שיהיה גם. אז הילד קולט את זה. הילד נמצא את זה כמו שאמרנו מקודם, בנקודה הזאת. לכן, כשאתה מדבר עם ילד, מה נקרא אצלו צדיק? זאת הנקודה היא. באמת איפה נמדד הצדיקות? שם הוא נמדד, הוא יודע את זה. ילד יכול לראות שצדיק זה ילד שהוא אסתטי. שכל היהדות והחיים והערכים, הכל נמדדים בחולצה נקייה ובתיק מסודר ולתחצח שיניים, שזה בסדר, מצוין של זה, אבל לא בזה מדגישים, לא זה החיים. זה אמצעי למשהו מסוים. אבל איפה המטרה? ואם המטרה נשארת שם, אז שמגיעים לאמצעי, הוא לא נשאר כלום. כמו שפעם סיפרת לכם, שישבתי באוטובוס, לפני ישבו איזה שני צעירים, אחד אומר לשני, בוא נעלה אליי, יש משחק חשוב. איך ששמעתי את זה, הכנסתי את הראש שלי בין שני הכיסאות, אמרתי לו, תגיד לי, אתה אמרת שהלילה יש משחק חשוב? הוא אומר, כן, מה הבעיה? אמרתי לו, תדע לך, הרסת לי את החיים. שואל אותי למה? הוא אומר, מה אתה בכלל מתערב בשיחות של אנשים אחרים? אמרתי לו, אני חייב להגיד לך משהו. לאבא שלי היה לו תיק ג'יימס בונד, והיה שם כאלה כפתורים, הייתי אוהב לשחק בזה. אז אבא שלי תמיד אומר לי, דוד, זה לא משחק, זה חשוב. אז הבנתי שאם זה משחק, זה לא חשוב. אם זה חשוב, זה לא משחק. אז איך אתה אומר שהלילה משחק חשוב? אבא שלי תמיד לימד אותי, זה לא משחק, זה חשוב. אז הבנתי, אם זה חשוב, זה לא משחק. אם זה משחק, זה לא חשוב. איך יכול להיות משחק חשוב? הם אמרו, וואלה, איפה ישבנו, בוא נעבור לסוף האוטובוס. אבל בעצם הם לא ידעו מה לענות על זה. כי אם אתה הופך משחק לחשוב, אז מה שחשוב נהפך להיות משחק. כי בעצם לכל אחד אמור לי מה חשוב לך, ואומר לך מי אתה. זה עיקר הוויכוח בין עם ישראל ליוון. מה באמת חשוב? זה לא שיופי זה נחמד. ואסתטיקה זה נחמד. אין אחד בעולם שלא מתלהב מיופי. אין אחד בעולם שלא לא, לא מתרגש מסדר. זה בסדר, אין בזה בעיה. אבל איזה דגש? כמה אחוזים נמצאים שם? איפה נמצא עיקר המשקל? זה כל אחד צריך לשאול את עצמו. זה בעצם מסמל את החנוכיה. אין שם אורות נוצצים כמו הקריסמס. אין שם תאורה כזאת פנטסטית. יש חנוכיה אחת קטנה, קטנה, אבל אור נצחי של שמן שצף מעל הכל, וזה החנוכיה הזאת עברה את כל הגלויות. הדליקו את החנוכיה במצבים הכי קשים שיש. היא תמיד צימנה את הנצחיות, איפה שמים את הדגש. והיום החנוכיה הזאת היא נאבקת מול כל האורות המנצנצים בחוץ. מול כל החיצוניות של בחוץ. מול כל הדגש ששמים הכל הכל בחיצוניות ולא בפנימיות. והחנוכה מדבר איתנו, בואו נהיה פנימיים. בואו נהיה עמוקים. נראה את הדברים בעומק מהדברים. כי השמן יוצא מתוך הזית אחרי שקודשים אותו. הקטישה הזאת מוציאה את השמן. כל אחד מאיתנו צריך להוציא את הדבר הזה. מתוכו, בפנימיות שלו. לכן הרלוונטיות של החנוכה היא מיוחדת לדור שלנו. כי זה ממש, אתה רואה איזושהי חזרה גנרלית על ההתייבנות. אומנם זה לא מגיע בכפייה. זה לא מגיע בגרזנים. אבל זה מגיע מפיתויים. זה הכי מסוכן. החיוכים האלה הכי מסוכנים. כי מהר מאוד אדם הולך שבי אחרי זה. רוצה דברים חיצוניים, הכל. וזה באמת מגיע באריזות יפהפיות. אבל איפה התוכן, תוכן, תוכן, פנימיות, מה יש פה? אז יש לך את כל האפליקציות, כל הדברים האלה, יפה, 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 הכל חיצון. אבל איפה הלב, הפנימיות? אנחנו נמצאים בדור טכנולוגי, כולו נוצץ, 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 אבל חסר את הפנימיות, את הלב. חנוכה בא לסמל את הלב, את הנקודה הפנימית. זה החג המיוחד הזה, שאנחנו מנציחים את זה בימים ההם, בזמן הזה. הזמן הזה שלנו, ממשיכים הלאה, בדורות, האלו שיש גלות של החומר, מדליקים את נורות החנוכה. לכן אומרים החסידים, מתי מדליקים את נורות החנוכה? שתכלה רגל מהשוק. אז אומרים החסידים, צריכים לחלות את ההרגלים של השוק. שלא יהיה הרגלים של השוק. יש הרגלים של שוק, שלפעמים אדם מביא את ההרגלים של השוק לבית.
לא, לא. שיחלה הרגלים של השוק. שיהיה זמן נקי, זמן טהור, זמן מיוחד. זה הזמן של חג החנוכה. שימו לב, החנוכיה הזאת, יש לה הרבה מינוסים מבחינה רוחנית. מדליקים אותה מתחת לעשרה טפחים. כתוב שהשכינה לא יורדת מתחת לעשרה טפחים. את החנוכיה מדליקים מצד שמאל של הפתח. שמאל תמיד מסמל ההפך מקדושה, בלי קשר לפוליטיקה, כן? אבל באופן כללי, שמאל תמיד מייצג ההפך. ימין, ימין השם מוסך העיל, שמאל זה כמו הסמאל, כמו הדברים שמדברים על ההפך מקדושה. איפה שמים את החנוכיה? בצד שמאל. מינוס שלישי, מתי מדליקים את החנוכיה? כשהשמש שוקעת, שמש שקעה, בחושך, בחושך, בחורף, בשיא החורף, שבחודש הזה, שכמעט לא רואים את הירח, שהלילות ארוכים והימים קצרים. זה כתוב, עד כדי כך כתוב, שחנוכיה היא כל כך פחותה בצורה מסוימת, שכל השמנים והפתילות שפסולים להדלקת נרות שבת, קשרים להדלקת נרות חנוכה. כלומר, חנוכיה מתחת עשרה טפחים, בצד שמאל, בחושך, השמנים והפתילות שפסולים להדלקת נרות שבת, קשרים להדלקת נרות חנוכה. מה זה בא לסמל לך? שהחנוכיה יורדת לחושך. לנמוך, ללמטה, למקום שהשכינה לא ירדת. באה חנוכיה להאיר לנו את החושך ולומר לנו, חנוכה זה חג של חינוך, להחדיר את זה בבית, מה העיקר, מה תפל, במה אנחנו מתלהבים, ממה אנחנו מתאכזבים, זאת הנקודה הזאת. בזה אנחנו צריכים להמחיש. זה החג החנוכה. לכן יפה, יש סופגניות, באמת נפלא, זה רק לראותם בלבד, תזכרו. זה כתוב הנרות חנוכה אלה לראותם בלבד, גם זה. אני טוען שבכלל סופגניות זה סוס טרויאני שהיוונים דחפו לנו כדי להרוג אותנו לאט לאט. תבררו את זה, בסוף אתם תראו את זה בסוף. אז אני אומר, בסדר, אז יש עכשיו הולכים לרולדין וקונים ארבע שכבות וכל הדברים האלה. זה באמת סיפור לא פשוט, היא גם בוערת אחר כך שמונה ימים, צריך לזכור לדעת בתוכנו, אז לכן צריך לדעת להיזהר מזה, זה לא פשוט. אבל זה לא חנוכה, זה נלווה לחנוכה. אבל אם תשאיר את זה רק בזה, אתה בצרה צרורה. המילה מכבי זה מי כמוך בעילים השם, כן? לא מבין איך מכבי נתפסה לקבוצת כדורגל, לבירה ולקופת חולים. זה ממש לא קשור למילה מכבי. מי כמוך בעילים השם? זה הנקודה הזאת, וזה היה המאבק, ואת זה אפשר לשנות. המאבק היה פה על הנס, על טהרת בית המקדש, על ההתייבנות שעדיין ועודנה קיימת בתוכנו. יהי רצון בעזרת השם, שהאור היהודי יאיר לנו בעזרת השם, באור נצחי, ברור, שנדע למקם את עצמנו במקום, מה עיקר ומה תפל, נדע שאין גם וגם, יש או ש, הנקודה הבסיסית, שאנחנו, על מה אנחנו מדגישים את התפל, ומה אנחנו מדגישים את העיקר, ולתת את היחס העיקרי לעיקר, זה חג החנוכה, ואנחנו נתפלל בעזרת השם, שהאור הזה של חנוכה ילווה אותנו לאורך כל החורף, ובעזרת השם נזכה, הלוואי והלוואי, להדליק נרות בחצרות קודשך, בעזרת השם בבית המקדש, וזה יכול להיות עוד השנה בעזרת השם. אבל אנחנו צריך לדעת שבאותו זמן שאנחנו מדליקים נרות חנוכה, זה כמו הדלקת הנרות של אהרון הכהן, כך כותב הרמב"ן. צריך להרגיש את זה כמו שאנחנו מצאים בבית המקדש. זאת הנקודה הזאת, לתת את הדגש לעיקר, שלכולנו חג חנוכה שמח. תודה רבה. תודה רבה. אור אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן.